בו אחד. השבטים, כשיוסף מגיע אליהם, הם מיד יוצרים בית דין ומקימים בית דין, מעמידים אותו לדין, והם דנים אותו כמויסר. מוסר, ככה, אתה מלשין עלינו לאבא, אתה מוציא דיבה, אתה רודף אחרינו, והם עושים את הדין לשם שמיים. הם לא עושים את זה סתם. הכל לשם שמיים, זה האחים הקדושים. התורה מעידה על ה-12 אחים של יוסף, על כל השבטים של עם ישראל, שיוסף הייתה מיטתו שלמה. אבל התורה הקדושה היא מקלפת את כל הקליפות החיצוניות, והיא מקלפת את כל העטיפות היפות, והיא מגלה לנו אמת שהיא שונה לגמרי. אתה אומר איך? מגלה לנו התורה שהייתה שם נקודה של קנאה. הייתה שם נקודה של קנאה. אומר שלמה המלך החכם באדם, וראיתי אני את כל עמל ואת כל כישרון המעשה, כי קנאת איש מרעהו. מה אומר החכם באדם? הוא אומר, כל העמל של הבן אדם, כל הכישרון, כל מה שהוא עושה, כל החיים שלו, מאיזה כוח, מאיזה אנרציה זה נובע? זה נובע מהכוח של הקנאה. ככה אומר שלמה המלך. מה שבן אדם עושה בחיים שלו, מהכוח של הקנאה. אדם אחד הלך ברחוב יפו, התחיל לצעוק, אני משיח, אני משיח, אתם מכירים את האנשים האלה? צועק, אני משיח. היה שם אדם אחר שהתחיל למרר לו את החיים. שהוא שמע אותו שהוא צועק שהוא משיח, התחיל למרר לו את החיים, ביזה אותו, קילל אותו, זרק עליו אבנים, זרק עליו עגבניות. אמרו לו אנשים ברחוב, עזוב אותו, מה יש לך ממנו? למה אתה רודף אחריו? עזוב אותו, אתה לא רואה שהוא קצת קוקו? תעזוב אותו, מה אכפת לך שהוא צועק שהוא משיח? אמר להם אותו אדם, מה זאת אומרת מה אכפת לי? הוא לא המשיח, אני המשיח. רב מיכל יהודה לפקוביץ' היה אומר, שאלמלא הקנאה, תקשיבו טוב, היו מצליחים לשמוע את הזבובים ממרחק של 10 רחובות. למה אנחנו לא שומעים זבובים מכל כך, ממרחק כל כך רחוב? מה מפריד בין הכל? הדבר הזה שנקרא קנאה. זה קיר שהוא כל כך חזק, שזה מפריד בינינו. כל המולת הרחוב זה נטו קנאה של אחד בשני. למה יש לו? למה אין לי? למה אין לי? למה יש לו? למה הדשא של השכן? הוא ירוק יותר. יש מדרש מזעזע. כששמע משה רבנו, למדנו על זה. למדנו על זה בספר יהושע. כששמע משה רבנו שנגזר עליו למות במדבר, עשה מרתון של ואתחנן תפילות, 515 תפילות. הוא ראה שזה לא עזר, הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא שיהושע יהיה המנהיג, ואני יהיה העוזר שלו. הוא יהיה הרב, אני יהיה התלמיד, אבל אני רוצה להישאר בחיים, אני רוצה להיכנס לארץ ישראל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, את זה אני מקבל. קיבלת. אה, כן? כן, קיבלת. יהושע נכנס לאוהל מועד לבד. מכשירים את משה רבנו מבחוץ, הענן חוצץ ביניהם, אה, למה אני לא יכול להיכנס? זה הרב, אתה התלמיד. עכשיו הוא נכנס, אתה נשאר בחוץ. וכשהוא יוצא, שואל אותו משה רבנו, נו מה גילו לך בפנים, בתוך אוהל מועד? אמר לו יהושע, תגיד לי, כשאתה היית נכנס לאוהל מועד, הייתי שואל אותך, מה נתנבאת? מה דיברה איתך השכינה? אז מה פתאום אתה שואל אותי? דרך אגב, מה ככה יהושע מדבר אל משה רבנו? יכול להיות? התלמיד הגדול, ככה מדבר לרב שלו? אומר הגאון מווילנה, זה גופה הייתה הנבואה. זה הייתה חלק מהנבואה, לדבר ככה אל משה רבנו. זה הדרכה של הקדוש ברוך הוא, לדבר ככה אל משה רבנו. מספר המדרש שבאותה שעה, משה רבנו צרח. הבן אדם הענב מכל האדם, הוא צרח. ומה הוא צרח? ריבונו של עולם, 100 מיטות. תמיט אותי 100 פעם, אני לא אכנס לארץ ישראל, ולא קנאה אחת. לא רוצה, אין ברירה. אין לזה תרופה. רק להתפלל, להינצל מהקנאה. ורחל כן, הצליחה לקבל את זה.